ערב טוב לכולם. כשאנחנו אומרים פיתוח האישיות, שתי שאלות אני מבקש לשאול לפני שאנחנו בכלל שואלים כיצד מפתחים את האישיות. השאלה היא, מהי אישיות מפותחת ולשם מה לפתח את האישיות? אני אסביר מדוע. כשאדם מבקש להחכים, הוא הולך לאוניברסיטה, לומד, ואנחנו אומרים שהוא מתפתח. הוא מתפתח מפני שהדבר נתון למדידה. עד היום הוא ידע X נתונים, והיום הוא יודע יותר. יש כאן התפתחות. אדם שמרים משקולות, אנחנו יכולים לקחת סנטימטר ליד ולבדוק האם מסת השרירים שלו מתפתחת או מצטמצמת. איך אפשר למדוד אישיות מפותחת לעומת זו שאינה, כדי שנגיד אנחנו רוצים כזה? זאת אומרת, אני מרגיש שהאישיות שלי מאוד מפותחת, ואתם אומרים לי, צריך לפתח את האישיות, גם אתה זקוק לזה, ואני אומר, אני מוכן, אני בעד, כל מה שקשור להתפתחות, אני בעד. התפתחות זה מילה יפה, זה מילה אופטימית. אבל לאן בדיוק אני אמור להתפתח? מה יהיה שכשאני אהיה כזה, אני אהיה מפותח יותר ממה שאני היום? לעמוד באתגרים. כלומר, כשאל קפון מציב לעצמו אתגר, למשל, אני שם אתן דוגמה, כי דוגמה חביבה, הוא מציב לעצמו אתגר, שכל מי שאין לו זכות לחיות, לא יחיה. והוא עומד באתגר הזה בהצלחה יחסית. האם אנחנו יכולים לומר שהוא אדם בעל אישיות מפותחת? לא. כלומר שההגדרה, עמידה באתגרים או הגעה ליעדים, היא אולי חלק, אבל היא לא הכל. כלומר, היא איננה ההגדרה. זהו אינו כלל, אלא פרט. ואני מחפש את הכלל. כן. סליחה שלא לא הכנתי אתכם מראש, אבל נעשה את זה ביחד, בעזרת השם. מה האישיות מפותחת? למשל, תפסנו את הילד בשקר. אז תפסנו את הילד בשקר. למה שיקרת? למה לא? זאת אומרת, למה לא? כי לשקר זה דבר פסול. אתה צריך להיות בן אדם טוב, אתה צריך להיות בן אדם ישר. ולמה אמא או אבא, למה להגיד את האמת זה יותר ישר מלא להגיד את האמת? ולמה אדם שאומר אמת הוא אדם הגון יותר מזה שאינו אומר אמת? אני מוכן. זאת אומרת, אני מוכן להגביל את עצמי. זה יהיה לי קשה, אני מוכן לעשות את זה. אני למען ההתפתחות אני מוכן לעשות את הכל. אבל אני קודם כל צריך להיות בטוח שמדובר בהתפתחות ולא בנסיגה. כי היה גם מי שאמר, והנה אני רוצה להזכיר את שמו מחמת כמודכם, שהמוסר הוא סוג של חושב. אנחנו רגילים, יש סדנה להתפתחות אישית. סדנה להעצמה אישית. מה זה העצמה? יש רוצח קטן, הולך לסדנה, עושים אותו רוצח גדול, זהו סוג של העצמה, אין שום ספק בכך. אבל אף אחד מאיתנו לא יסכים לחתום על העצמה מסוג כזה. יש כל כך הרבה מילים שאנחנו רגילים לומר, ואנחנו אף פעם לא מתעמקים ושואלים את עצמנו, זאת אומרת, זה מובן מאליו שלהיות בן אדם טוב, זו התפתחות, כי אתה נולד לא טוב ואתה נהיה טוב, אז זו התפתחות. קודם כל אני כופר בעובדה שאתה נולד לא טוב, כי זה להעליב את הקדוש ברוך הוא. כן, זה דבר ראשון. דבר שני, למה להיות בן אדם טוב זה התפתחות? להיות בן אדם טוב זה, ביידיש אומרים פרייר, אבל אולי יש גם בעברית איזו מילה. למה זה דבר כל כך נפלא להיות טוב? גדלות? למה זה גדלות? זה דבר גדול ונשגב להיות טוב. למה? אני בעד, אבל יש לי רק שאלה קטנה. למה? כי זה חיובי, זה מסורי, זה
להיות בן אדם טוב זה דבר גדול, כי זה חיובי וזה מוסרי. למה זה חיובי ומוסרי וגדול כל כך להיות בן אדם טוב? סליחה שאני חופר, אבל... חושב על הזולת. כשאני חושב על הזולת לפני שאני חושב על עצמי, זה דבר טוב. זה גם טוב. הטוב הוא יחסי. הטוב הוא יחסי. אוקיי, אני שומע. מתאים את עצמי. ברומא תהיה רומאי. ובגרמניה? תהיה יהודי. זה בעיה, את מבינה? אין לי בעיה לאן תחברי את זה, אני מוכן, אני אפילו מוכן לספוג את זה שתחברי את זה לקדוש ברוך הוא. העיקר שתחלצי אותנו מהבעיה. כן? טוב, זו נקודה ראשונה. אגב, מי שרוצה לומר משהו נוסף? אני חושבת שלהיות בן אדם טוב זה להיות באיזון. באיזון. איזון. ברגע שאנחנו, כן, אתם עושים לי דווקא, וזה בסדר, אני מוכן. בואי ננתח את האיזון הזה. כשאני אומר איזון, איזון זה בין שני קצוות, נכון? בין שני מצבים. מה עם שני המצבים, הטוב והרע, שהאיזון הופך אותנו לאנשים מפותחים? כי כל עוד אנחנו לא מסכימים על מה זה טוב ומה זה רע, איך נדע מתי הוא האיזון הנכון? המפגש בין הרצוי למצוי... נכון. אז אנחנו, אז את, מה שאת אומרת זה הרמב״ם אומר, לכן אני לא יכול להתווכח. לא, אבל זה טוב, זה טוב מאוד. אבל יש לי בעיה רק עם זה. אנחנו קבענו שפזרנות זה רע, ושקמצנות זה רע, ולכן צריך ללכת על האיזון שזו הנדיבות. ואני שואל, למה קמצנות זה רע? אני מוכן לקבל את זה שקמצנות זה רע. האינטואיציה שלי גם אומרת שקמצנות זה רע, אבל אינטואיציה לא מתפתחים. אני צריך יעד. ברור. אגב, חלק לא קטן מהסיבה שאנחנו לא מפתחים את האישיות שלנו, זה כי אנחנו לא באמת בטוחים שהמקום שאליו אנחנו רוצים ללכת, הוא יותר נכון מאיפה שאנחנו נמצאים היום. מי ששורף לו על הכיסא, קם. לא צריך לשכנע אותו. לאן? אני לא יודע. קודם כל אני קם. זו השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, שאנחנו מתכנסים להרצאה בנושא, פיתוח אישיות. לאן אנחנו רוצים להגיע, שכשנגיע לשם, נדע שאנחנו מפותחים יותר. אחרי שיהיה מול עינינו היעד ויהיה ברור, נוכל לשאול את עצמנו, בסדר, אנחנו יודעים שצריך להגיע לשם עכשיו. איך מגיעים לשם? מה הם הכלים שאנחנו צריכים לרכוש, כדי שנוכל להגיע לשם מהר יותר. זאת אומרת שהאדם מטבעו הוא טוב, ורק אם לא יקלקלו לו, ימשיך להיות טוב. זאת אומרת, האדם כבר מפותח מראשיתו. רק הוא נמצא בנסיגה לאורך גדילתו, ואנחנו צריכים להחזיר אותו למקור. אז... זה נקרא מתקלקל. כן, לא מאפשרים לו. אבל במקור הוא טוב. זאת אומרת, האדם כשהוא נולד, נמצא בפסגה הגבוהה ביותר של ההתפתחות האישית שלו. זה לא כל כך אופטימי, אבל בסדר. אני מוכן לקבל את זה. בסדר? בסדר גמור.